בעבודה הציבורית אני מרגישה ששם באמת זו התשוקה שלי. שם אני יכולה להשפיע. זה תמיד היה חלק ממני, היה לי חשוב לקדם דברים משמעותיים בחברה. הבנתי מגיל מאוד צעיר שאני רוצה לעבוד בתחום הציבורי, בתחום החברתי, להוביל את המדינה לעתיד הרבה יותר טוב. מה שאהבתי בתואר שבאמת למדתי תכלס, מה שאני צריכה. בעולם הפוליטיקה, בעולם המשפטים שנורא מעניין, באמת דברים שחשובים לי לקבל כלים לעתיד. רוב השיעורים אצלנו התנהלו באופן ששילבנו גם עשייה תוך כדי, ולא רק למדנו תוכן פרונטלי. הביאו לנו מרצים מהשטח, ממש חברי כנסת, שרים לשעבר. כאילו ממש הרגשתי שאני מבינה איך הלימודים מתחברים לי עם המציאות. מה שלמדתי בקורס שדולות ומנהיגות, בסוף היום עזר לי לקבל כלים ללכת לכנסת ולדפוק הדלתות אם צריך. בזמן הלימודים, כבר עבדתי בעיריית ירושלים. כל מה שלמדתי בכיתה, ביצעתי באופן מעשי בעבודה. זה פשוט מושלם. האווירה במכללה נורא משפחתית, כיף לבוא לפה. במקום הזה הרגשתי בית, הרגשתי שיש מי שדואג לי, אכפת להם מכל תלמיד. הרגשתי ממש שאני בידיים טובות. המרצים ברמה מאוד גבוהה, עובדים מהשטח, ידעו להגיד לנו דברים פרקטיים ולא רק להביא לנו דוגמאות ותיאוריות. במסגרת ההתמחות שלנו בתואר השתלבנו במשק, ראינו את הדברים באופן פרקטי, איך הם מתנהלים, וזה נתן לנו לראות באופן מעשי מה אני אעשה ביום שאחרי. תמיד הרגשתי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים, והתואר באמת אפשר לי לעשות את הדברים שאני מובילה היום. בזכות התואר פה אני מרגישה שנפתחו לי דלתות, ואני יכולה באמת היום לגשת לכל תפקיד.